שלום לכולם, כאן עמית אופיר, מומחה ליצירת ספרים רבי מחר ובניית קריירה בעזרת ספרים. אני רוצה להזמין אתכם הפעם לסדנה מאוד מיוחדת, ראשונה מסוגה שאני עומד לערוך בקרוב. בסדנה הזאת אני אלמד איך מכרתי למעלה ממיליון ספרים, אשתף אתכם בכל השיטות והטכניקות שיעזרו לכם למכור הרבה יותר מהספרים שלכם, ואלמד אתכם את כל הסודות של עולם הספרים שאף אחד אחר לא מוכן לגלות. שיהיה לכם המון בהצלחה, אני אשאיר את כל הפרטים בעמוד, ומחכה לראות אתכם. תירשמו וניפגש בצד השני. להתראות.